אם אנחנו רוצים להציג משהו בפרספקטיבה, אני מדבר על תמונה וקטורית. אנחנו יכולים לסמן אותה, במסגרת האפקטים יש כאן עד פרספקטיב. תראו דבר נהדר, הוא שם מסגרת שכזאת, ואני כל מה שאני צריך לעשות כאן, להזיז את הפינות של התמונה ומקבל את פרספקטיבה המתאימה. אוקיי, ואני נוגע כאן בחוץ, ולמעשה נגמר העניין. בואו נראה זה יותר על תמונת נוף. הנה כאן התמונת נוף, כזאת היא צולמה כאילו, זה כמובן זה וקטורית, אבל היא מצוירת מהחזית, ומה שאנחנו עושים לה כאן, אותו כנל, אפקט ופרספקטיבה. מספיק שאני אקח לה קצת את הזווית בכיוון שכזה, ואני נותן לה כאן פרספקטיבה אחרת לגמרי. אם אנחנו רוצים לשים אותה מעין תמונה שכזאת שאנחנו רואים אותה מהצד, אנחנו צריכים לדאוג פחות או יותר על סימטריה, ותראו איזה פרספקטיבה נהדרת קיבלנו כאן בתמונה הזאת. ואני נוגע בחוץ, והנה התמונה לפנינו בפרספקטיבה הרצויה.